אני אספר לכם עוד משהו, וזה משהו אישי. לפני כמעט 10 שנים זה היה. עוד לא הייתי רחוק, רחוק מהתורה והמצוות, ממש. אני חושב שאפילו תפילין הנחתי לסירוגין, אולי לא גם, אני לא זוכר. ובא אליי איזה בן אדם, ככה אמר לי, אתה רוצה אולי לבוא לאיזה, אנחנו עושים איזה ישיבה, אנחנו עושים איזה זה, עושים פה, אמרתי לו, מה זה הישיבה הזאת? יש שם מוזיקה, יש שם נרגילות? אמר לי, לא, אבל יש שם מוזיקה אחרת, אתה תאהב אולי. אמרתי לו, לא. אמרתי לו, לא, אני לא רוצה. בא אליי שבוע אחרי זה. אולי בכל זאת תבוא. מה אתה אומר? אמרתי לו, נשמה, זה לא בשבילי הדברים האלה. תנסה, תבוא חצי שעה, תלך. אמרתי לו, טוב, ואז הגיע הפורים. הוא עוד פעם ראה אותי, הזמין אותי, אמר לי, אתה רוצה לבוא אליי לפורים? אמרתי לו, מה לי ולפורים? אני בפורים, אני במקום אחר, אתה לא רוצה לשמוע איפה. אמר לי, תבוא, חצי שעה, שעה תלך. באתי עכשיו אליו לפורים, עכשיו זה אפילו היה בלי כיפה, הוא בחור שאני שומר לו חסד עד היום. עד היום, אני איתו, וואי, יש לי חסד אליו ענק. ואנחנו יושבים, והוא מביא לי לאכול, מביא לי לשתות, מביא לי זה, וכל שנייה לחיים, ושירים, ופה ושם. ככה אתה מתמלא אנרגיה טובה, אנרגיה אחרת, שאתה לא מכיר אותה. ואז התחילו כמה דברי תורה, וזה, איפה הוא שיב אותי? הוא שיב אותי ליד הרב. הרב, וואי, ושמחים, וזה, וככה, תוך כדי הריקודים שלהם, שהם כבר חצי גמורים ושיקורים, אז הרב שם ככה, הוא ניצל את המומנט. אז הוא בא אליי, התחיל ככה לדבר איתי כל מיני דברי תורה. ואז הוא שאל אותי שאלה אחת, שאני לא אשכח אותה אף פעם, דיברנו על יהדות. אז הוא אמר לי, תגיד לי, חשבת פעם מה יהודי בך? אמרתי לו, ברור. נולדתי לאמא יהודיה. אומר לי, אתה מכיר את עשיו? אמרתי לו, ברור, זה אח של יעקב. גם הוא נולד לאמא יהודיה. אתה יודע מה הוא היום? אתה לא רוצה לדעת. הוא הקים כת חדשה, עשיו הזה. הנצרות זה עשיו. הוא נולד לאמא יהודיה, אתה זוכר, נכון? אמרתי לו, כן. אמרתי לו, יש לי גם ברית מילה. אמר לי, אז מה? 80% מהעולם יש להם ברית מילה היום, זה לא חדש. אמרתי לו, מה אני אגיד לך, הרב, התקלת אותי, אני לא יודע מה לעשות. הוא אומר לי, תחשוב מה יהודי בך. אמרתי לו, מה זה היהדות? הוא אומר לי, אתה יודע בדיוק מה זה היהדות. תחשוב מה יהודי בך. אמרתי לו, הרב, מה זה יהדות אז? אמר לי, יהדות זה 3 דברים עיקריים חזקים. ככה אני זוכר שעושה לי עם היד. אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, כולם מסתתרים במילה שבת. שין שבת, ב' ברית, ת' תפילין. זה היהדות! אמרתי לו, מכילה מכבוד הרב. אני את 3 הדברים האלה לא עושה. אמר לי, מה? אמרתי לו, כן. אמר לי, אז תחשוב. אז מה אתה רוצה להגיד לי, הרב, שאני לא יהודי? אמר לי, לא, אתה יהודי. אתה רק הוצאת את עצמך מהיהדות. תקלתי עליו. אתם יודעים מה עשו לי המילים שהוא אמר? הוא לא אמר לי, אתה גוי, אתה זה, אתה מחלל שבת, אתה לא מתבייש. לא. הוא פשוט שם לי מראה. הוא אמר לי, תראה מה אתה. אני לא רוצה להגיד לך מה אתה, אתה תגיד את זה לבד. דרך של אנשים בעלי ענווה להוכיח את האדם שעומד מולם באהבה. במומנט הנכון, בנגיעות הנכונות, בליטוף, בחיבוק, בנשיקה על המצח, במה שאתה, ביהדות.